אנשים יש להם מחויבים, אז הם כאילו אומרים, רגע, אנחנו צריכים ככה, אנחנו צריכים ככה, צריכים ככה, וזה המחויבים בסך הכל, המחויבים שלהם. מה זה בסך? זה כל העולם שלהם. עכשיו, אם נגיד עכשיו, אתה נגיד היית הולך ליד אנשים מהחמאס, טרוריסטים, היית מרגיש בנחת או לא? היית אומר, לא, הם יכולים להרוג אותי עוד מעט, מה זה, הם טרוריסטים, יכולים להרוג אותי. מה הופך טרוריסט לטרוריסט? שהוא, יש לו מחויבים בראש, הוא אומר, אני מוכן להרוג למען המחויבים האלה, נכון? כן, אולי כן. זה מה שהופך אותו לטרוריסט, כביכול. אבל מצד האמת, אם אתה תסתכל סביבך, אתה תראה שכולם סוג של טרוריסטים, יש להם את המחויבים שלהם, הם כל כך כאילו בטוחים שזה נכון, שמה קרה, מה יש גם הפך, מה אתה לחוץ כל כך. עכשיו אני אומר, שזה פרספקטיבה מעניינת לראות אנשים, איך הם סובלים מהמחויבים שיש להם. עכשיו אתה לדוגמה, אתה בא עם מחויב. עכשיו השאלה היא זה, תתבונן בדבר. האם באמת זה מחויב הבסיס של השאלה שלך? יש לך שאלה. אתה מתאר מצב שאתה אומר שבמצב הזה אתה חווה קונפליקט רגשי. אתה אומר, אני רוצה לצאת מהקונפליקט הזה, אני רוצה לעשות סדר. עכשיו השאלה היא למה, למה? מי החליט שצריך סדר? מה רע בחוסר סדר? צריך למצוא את המחויב שלו. לא, הוא, יש לו, אחד המחויבים שלו כרגע זה שאתה רוצה סדר, אתה רוצה, לא רוצה קונפליקט. למה אתה לא רוצה קונפליקט? אולי קונפליקט זה מושלם. כרגע אני לא מבין מה, כאילו, אני לא צריך להבין מה אומר לי. מה? אני אומר, כרגע אני לא צריך כאילו... גם אני לא מצליח להבין את מה שאתה אומר לי. אתה אומר לי שיש לך בעיה, אני לא מבין מה הבעיה. יש לי שאלה, אתה לא מצליח להבין אותי, נכון? כרגע, נכון? כן. אוקיי, את עצמך אתה מצליח להבין כרגע? במידה מסוימת. ואותי אפילו לא במידה מסוימת. טוב, אתה האמת. אוקיי, אותך אתה מבין אותה מה שאתה מבין אותי? אתה חושב? את עצמך? אז בוא תסביר לי בבקשה מה מפריע לך. לפי מה שאתה מבין את עצמך. קודם כל, כאילו, קודם כל זה מתחיל מזה ש... למה אני... כאילו יש... מצד אחד אני... מפריע לך. משהו מפריע לי. מצד אחד אני לא רוצה להרגיש כלום. למה לך? לא יודע, כאילו מרגיש ש... זה מה שאתה רוצה. מה? זה מה שאתה רוצה. גם, אבל... אז מה הבעיה? אז מה? רגע, זה מה שמפריע לך שאתה לא רוצה להרגיש כלום? ואתה מרגיש משהו? מה מפריע לך? כן, כן. אוקיי, אז אתה רוצה משהו וקורה אחרת, נכון? נכון? כן. מה זה מפריע לך? מה אכפת לך? כי הוא רוצה משהו, הוא קורא אחרת. אז מה? יש דברים שאף פעם לא לימדו אותך. אף פעם לדוגמה לא לימדו אותך, וידעת אותם לבד. כמו לדוגמה, שאם את רוצה משהו, זה צריך לקרות. ומי החליט שזה נכון? הבסיס זה אני רוצה שיקרה את מה שאני רוצה. אבל מי החליט שזה נכון? אני החלטתי בגלל שהתרגלתי לחשוב ככה. מי החליט שאם אתה רוצה משהו צריך שזה יקרה? מה? התרגלתי לחשוב ככה. לא בהכרח שזה נכון. אז אנחנו עכשיו בודקים את זה. זה לא צריך, אבל אתה עדיין רוצה את זה. לא, אבל לא אומר שהוא מרגיש רע מכך שלא קורה את מה שהוא רוצה. זה תחושה כזאת שקיימת, זה לא... באמת? זה לא שזה כאילו... זה לא שאני מרגיש את זה, זה פשוט קיים. יש מקומות שאני מרגיש זה הרבה פחות כאילו. כמעט ולא. אבל יש מקומות, נגיד בפורום מסוים, אני לא מרגיש את זה. בפורום אחר אני מרגיש את זה. עכשיו תסביר לי, אתה מספר סיפורים מאוד יפים. זה מאוד מעניין דרך אגב. עכשיו אני מנסה רק להבין מה הבעיה. לא. אתה רוצה לתאר את האירוע, מה קורה כאילו? כן. אוקיי, מתי זה קרה? ביום שלישי שעבר, בשעה זה וזה וזה, ואז אני רשת ככה, נכון? ביום רביעי לעומת אותה רשת אחרת. לא, זה קשור, לא, זה קשור בפורומים אחרים. טוב, אני ארשום את הפרטים. באותה מסגרת, זה אותו כל הזמן קורה לי. אוקיי, אז אני ארשום, באיזה מסגרת, אז אני ארשום במסגרת את הפרטים, אולי ננתח למה זה. אני מנסה להבין איפה הבעיה. גם לא, אני מנסה להבין איפה הבעיה, אני לא מקבל תשובה. מה הבעיה? אני לא מבין את השאלה. הבעיה, כאילו, יש תחושה של, כאילו, של
יש תחושה כזאת? אני מרגיש, כאילו, אני מרגיש. אוקיי. חשבתי שיש תחושה כזאת. אני מרגיש, כאילו... זה מה שאתה מרגיש? אני מרגיש שאני משהו, נגיד. ביחס לאחרים, אני משהו, אני כאילו... נו, מה הבעיה בזה? אני שונה, אני לא... מה הבעיה בזה? לא הבנתי. זה לא טוב לך? רגע, שנייה. אז אני אומר לעצמי, בוא, כאילו, מצד אחד... בוא, אני אזרום את זה אינסטינקטיבית. וזה, כאילו... זה לא... עוד פעם, גודף אותי. לא מצליח. כאילו, סוג של נלכול כזה, כאילו. אני לא יודע לצאת ממנו, כאילו. כאילו, שאני אומר, אני אזרום עם זה, אז גם אני מרגיש עדיין. אני לא אזרום עם זה, אז עוד יותר. אני... אז מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה אכפת לך? אז זה גם היה, כי איך אני בדיוק עושה שלא אכפת לי. אבל כן צריך לראות את המחויבים שלך. זה מעגל כזה, אני לא יודע לתת ממנו. אתה בא אליך מישהו, אומר לך, תראה, יש לי בעיה. אתה אומר, מה הבעיה? אבל יש לי בעיה שיש פה כיסא. אתה אומר לו, ולמה יש לך בעיה שיש פה כיסא? אתה אומר לך, תראה, כי אם יש פה כיסא, אז הכיסא שנמצא פה לא יכול להיות שם. אז אני בבעיה שהוא לא שם. אתה אומר לו, אוקיי, אבל למה יש לך בעיה שהוא לא שם? אתה לא בוא תבין. אבל אם הוא פה, אז הוא אומר לך, בוא תבין, אבל אם הוא פה, אז הוא לא שם. אז איך אני יכול להיות בבעיה? הוא לא שם. הוא לא, אוקיי, הבנתי שהוא לא שם. למה אתה רוצה שהוא יהיה שם ולא פה? כאילו, מה האינטרס שלך בסיפור? אז הוא אומר לך, תראה, מה אתה חושב שהכיסא יכול להיות פה? איך הוא יכול להיות פה? הוא צריך להיות שם. אתה אומר, אבל למה אתה רוצה שהוא יהיה שם? הוא אומר לך, תראה, יש פה פרדוקס. אני לא יודע לצאת ממנו. כי אם הוא יהיה פה ולא שם, אז אני בבעיה שהוא לא שם. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? אז הוא אומר לך, תראה, בוא נסביר איפה הוא נמצא עכשיו, ונסביר איפה הוא רוצה להיות. הוא מסביר לך פירוש ואומר, אבל למה אתה רוצה את זה? הוא לא נותן לך לזה תשובה. אתה מספר לי סיפור שלם, אבל לא הבנתי עדיין למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה. לא הבנתי מה אתה חותר, מה הבעיה. אתה, אני שואל אותך, אתה מציב בעיה, אני שואל אותך מה הבעיה, ואז אתה חוזר על אותו בעיה במילים שונות. אבל לא הבנתי למה זה בעיה. ובוא, למה יש לך בעיה שזה פה? כי זה מפריע לי שזה פה. אוקיי, הבנתי, ולמה זה מפריע לך שזה פה? לא, זה כי זה מציק לי. הבנתי, אבל למה זה מציק לך? תראה, כי זה לא טוב. אוקיי, ולמה זה לא טוב? כי יש לי בעיה עם זה. אז אני אומר, אוקיי, אז מה אתה רוצה? כאילו, למה אתה אומר שזה בעיה? אני אומר, תראה, יש פה לופ, אני לא יכול להיפטר ממנו. אם אני אגיד שזה לא מציק לי, אז אני אהיה בבעיה. אם אני אגיד שזה אין בעיה, זה יציק לי. אז מה אני אעשה? אני אומר, תקשיב, שזה לא יציק לך, ושזה לא יהיה בעיה, ולא כלום. מה אתה רוצה? תשאיר את הכיסא פה. אני מסביר לך עכשיו אתה, מה אתה רוצה? מה אכפת לך? אתה מבין מה אני אומר? מה יקרה לדוגמה אם אתה נגיד תיקח מצלמת וידאו, נגיד, ותעשה נגיד, סתם, מצלמה עובדת, תקינה. נגיד תעשה זום אין למצלמה. יותר מדי, מה יקרה? אתה לא תראה את התמונה. למרות שזה עובד, אתה לא תראה כלום. אז למה לא תראה כלום? כי זה לא תקין? או כי... לא. כי לא כיוונת את זה למקום שאתה רוצה לראות. לפעמים כדי לראות, אתה צריך לעשות זום אאוט החוצה, ואז אתה יכול לראות את כל התמונה. עכשיו, אותו דבר, אתה עשית זום אין, המוח שלך עשה זום אין לתוך הבעיה, אתה לא רואה את זה מבחוץ, אתה כאילו בתוך הלופ של הבעיה. אני רוצה שאני לא רוצה את זה, כי זה עושה לי רע. למה זה עושה לי רע? כי זה לא נוח לי. למה זה לא נוח לי? כי זה לא עושה לי טוב. למה זה לא עושה לי טוב? כי זה מציק לי. למה זה מציק לי? כי אני לא רוצה את זה. למה זה? לופ כזה. צא החוצה, תסתכל על כל הגלגל הזה. בחוץ. למה זה קיים הגלגל הזה? למה הלופ הזה של אני לא רוצה את זה, זה עושה לי רע, כי זה לא עושה לי טוב, כי זה מציק לי, כי זה לא נוח לי, כי זה לא נעים לי, כי אני לא רוצה את זה, כי אני לא אוהב את זה, כי זה לא עושה... הלופ הזה כולו, מה הוא? במצלמה, תשנה את הזום. איך אתה עוצר ממנו? יפה. אז בוא נבין, איך יוצאים ממנו? אז מי נמצא? אז שמה השכל. על ידי שאני שואל אותך שאלה, ככה אתה יוצא ממנו. אתה מתעקש להישאר בתוך הלופ. בשכל שלך נמצא בלופ. אני אומר לו, תסתכל מבחוץ, קח את כל הלופ שיש לך במוח, שים אותו בחבילה אחת. עכשיו תשאל, למה הלופ הזה קיים? אני מסביר לכם עוד פעם, בן אדם רוצה משהו. נגיד, אני לא רוצה את זה שיהיה ככה וככה. רע לך מזה. למה אתה לא רוצה את זה? כי זה עושה לך רע. למה זה עושה לך רע? כי אתה לא רוצה את זה. למה זה לא, אתה לא רוצה את זה? כי זה לא עושה לך טוב. למה זה לא עושה לך טוב? כי זה גורם לך לסבל. למה זה גורם לך לסבל? כי אתה לא נהנה מזה. למה אתה לא נהנה מזה? כי זה לא נעים לך. למה זה לא נעים לך? כי אתה לא רוצה את זה.
עכשיו נחזור עוד פעם, ולמה אתה לא רוצה את זה, סיבוב וסיבוב וסיבוב, אבל למה זה ככה? מה קורה לך? אתה רק כאילו מחליף, אתה מחליף את המילה ואתה מוצא סיבה, זה לא סיבה. אם אני שואל לך, למה אתה לא רוצה את זה? אתה אומר, כי זה עושה לי רע. זה לא נתן, זה כאילו לא רוצה ועושה לך את אותו דבר. הוא לא אמרת כלום. אז זו תשובה אותך עוד שכן? את האמת, שלא יודע, שהסביר משהו. בן אדם אומר, אני לא רוצה, הוא אומר, תראו, אני מנסה לעזור לו. בא בן אדם, אומר, יש סיטואציה בחיים שמפריע לי. אני חושב שיש לו אופציה לקבל את עצמו. הוא יכול להגיד, אני איך שאני מקבל את עצמי וזהו. עכשיו, הוא לא מוכן לקבל את עצמו, לא, יש לי בעיה עם המוצר. עכשיו, תראו שתכף הוא יתחכם, תכף, אני אומר לכם, תכף הוא יגיד, לא, אבל גם אני מקבל את עצמי, יש לי בעיה. הוא כזה חוכמולוג, הוא גם, הוא תכף אני, לא, אבל אני גם לא יכול לקבל את עצמי בכלל, כי אם אני אקבל את עצמי, זה גם בעיה. אז לכן אני אומר לך, תקשיב, אל תקבל את עצמך, רק תפסיק לא לקבל את עצמך. אז אתה אומר לי, אבל איך אני יכול לא לקבל, אבל איך אני יכול להפסיק לא לקבל את עצמי? או לא לקבל את המציאות? אז אני אומר לך, תשאל את עצמך, ובחוץ, מה אכפת לי? שיהיה ככה. זה מה אכפת לי, זה כאילו מוציא אותך החוצה. כן. תסתכל על הכל בבחוץ. מה כן? שאלה מה אכפת לי מוציא אותך החוצה? כן. זה מה אכפת לי חזק. מה אכפת לי זה לא שאלה אבל. שאלה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? זה כמו לשאול מה זה משנה לי. הוא משנה לו, אבל הוא נמצא בלופ. מה מוציא אותו בזה? אבל הוא שואל למה זה משנה לי. הוא לא יודע. מניע. רוצה שנדבר איתך דוגמה? עכשיו, ואני אומר, אני לא יודע, אבל אתה יודע שזה מפריע לך? כן. איך אתה יודע שזה מפריע לך אם אתה לא יודע למה זה מפריע לך? האם את פתוחה ב-100% שאין שום סיבה, שאת לא יכולה לעלות על דעתך שום סיבה שבגלל זה מפריע לך? אף פעם פיכן, את פתוחה שזה מפריע לך? כאילו, האם יכול להיות מצב שבן אדם אומר, אין לי שום מושג למה אני רוצה את זה, אני לא יכול להעלות על דעתי שום סיבה למה אני רוצה את זה, לא רק אני לא יכול לחשוב שום סיבה הגיונית, אני לא יכול לחשוב על שום סיבה למה אני רוצה את זה בשום צורה שהיא, אבל אף על פי כן אני רוצה את זה, זה יכול להיות כזה דבר, ויש בן אדם שבאמת רוצה משהו בלי שום סיבה. לא, אני יכולה, למשל, אני רוצה משהו, אבל אני יכולה, מגיעה בסוף לכי אני רוצה להרגיש טוב, ומעבר לזה אני לא יודעת יותר. לא, אבל השאלה היא, למה זה שאת רוצה להרגיש טוב גורם לך לרצות את זה? לדוגמה, את נגיד רוצה ש... לראות טוב נניח. נניח. למה את רוצה לראות טוב? כי את רוצה להרגיש טוב. כן. האם זה שאת רוצה להרגיש טוב זה מחייב אותך לרצות לראות טוב? לא, אבל... לא, אני וכן... רוצה להרגיש טוב, אבל לא אכפת לך אני נראית. מה, חייב שיהיה אכפת לך איך את לא. נראית? אי אפשר שלהגיד אכפת, אי אפשר להגיד אני רוצה להרגיש טוב ולא אכפת לי מאיך אני נראית. לא, זה מבחינת, זה כאילו, זה כמה ש... זה הכי קרוב לאמת, אבל בתחושה שלי זה לא. אז למה את בסוף רוצה נגיד להיראות טוב, נניח? אז למה את רוצה את זה בסוף? כן, אני רוצה שיאהבו אותי. אוקיי, אבל למה אני רוצה שיאהבו אותי? כי זה עושה לי טוב. אוקיי, אבל למה זה... אוקיי, עכשיו, האם אפשר, האם יכול להיות שאהבו אותך בלי שתראי טוב? לא. אבל האם יכול להיות שתרגישי טוב בלי שאהבו אותך? כן. שמתם לב? למה בן אדם נגיד רוצה לראות טוב כדי שאהבו אותו? עכשיו, אני לא יכול להגיד לה, האם זה שאת רוצה שאהבו אותך זה מחייב את זה שתרצי לראות טוב? כי כן, זה מחייב. אני לא אראה טוב, לא אהבו אותי. אבל, אוקיי, ולמה את רוצה להרגיש טוב? ולמה את רוצה שאהבו אותך? כי אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי. אבל האם זה שאתה רוצה להרגיש טוב? האם זה מחייב את זה שתרצה שאהבו אותך? מה שבעצם מחייב את זה שתראה טוב? אם כן, גם יכול להיות אותו. כן, אבל האם זה שאתה רוצה להרגיש טוב, האם זה מחייב אותך לרצות עוד משהו מעבר לזה? יכול להיות שכן. בוא נבדוק. לא, רגע, יש מצב כזה. אם בעצם רוצה משהו, כאילו. זה היה משלוח הצון. אני אומר, למה אתה רוצה? כי אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי. אבל לך, אבל זה שאתה רוצה להרגיש טוב, זה לא מחייב אותך לרצות את הרצון הסופי. מי החליט שזה טוב? אין בעיה, תרצה להרגיש טוב, אבל למה אתה נעול שזה טוב?
יפה. אז בן אדם רגיל אומר, לא יודע. נכון, לא יודע. לא יודע. עכשיו, האם הלא יודע זה פירושו לא יודע, ואני לא יכול לדעת, או לא יודע, אבל אתה יודע, לך תדע, אולי אני אמצא את הסיבה אחת. תלוי ברמת יכול להיות בן אדם שהוא נעול, והוא ממשיך לסבול. תמיד יש אופציה להבין יותר. יפה, אז תמיד יש אופציה להבין יותר, פה מתחילה ופה נגמרת הבעיה. למה נגמרת? כי כשאתה נותן, את הסוף, כשאתה נותן פייט עד הסוף, אתה אומר, אין, אני עכשיו מנסה להבין את זה, ואני אעזוב את השאלה הזאת, רק כשאני אהיה בטוח ב-100% שאין שום אפשרות בעולם שאני אבין יותר, וזהו. אז אם אתה תהיה בטוח ב-100% אין שום אפשרות שאני אבין יותר, אתה אומר, אין, זה הרצון שלי, אין שום אפשרות בעולם שאני אבין יותר למה הוא, אף על פי כן, אז בסוף מה שיקרה, או שתגיד, אוקיי, אז אני לא רוצה את זה וזהו, כי אין שום אפשרות להבין, אז למה אני לרצות את זה? או שתגיד, אוקיי, זה הרצון שלי, אני בשום פנים ואופן לא מבין למה הוא, ככה הוא, וזהו, וזה מחויב, ובזה נגמר הדיון. וזהו, זה המחויב שלך, והכל יזוז לפי המחויב הזה. אבל מה הבעיה? למה בן אדם שואל למה אני רוצה את זה? כי בעצם כשבן אדם שואל למה אני רוצה את זה, זה כמו לשאול, אני חייב לרצות את זה. לשאול למה אני רוצה משהו, זה כמו לשאול, אני חייב לרצות את זה. אז עכשיו, לכן אתה לא יודע מה קורה איתך, כי אתה לא יודע אם אתה חייב לרצות את זה או לא. אם היית בטוח שאתה חייב לרצות את זה, אין בעיה. אבל הבעיה היא שאתה לא יודע מה האמת, אני חייב לרצות את זה או לא חייב לרצות את זה. בוא נחזור אליך. מה מציג לך? האם אני יכול להרגיש את תחושת השונות או לא? מה אכפת לך אבל, זה מה שמסבין, מה אכפת לך? תראה, אני רוצה להסביר משהו. אתה שואל אותי, האם אני חייב להרגיש את תחושת השונות או לא? לכאורה מה שמציק לך, זה אם אתה מרגיש את תחושת השונות או לא מרגיש את תחושת השונות, אבל זה לא האמת. כי מה שבפנים מציק לך, זה שאתה לא יודע מה אתה חייב, שאתה לא יודע מה אתה צריך, זה שאתה לא מצליח לצאת מהלופ שאתה נמצא בו. ומה שאני שואל אותך זה מי אמר שאתה צריך לצאת מהלופ שאתה נמצא בו? אולי יותר טוב שלא תדע אם אתה חייב או לא חייב. תבין מה אני אומר? אתה שואל אותי, תקשיב, אני נמצא עם אנשים, אני חווה כלפיהם תחושה מסוימת, ואני לא יודע אם אני אמור לחוות את זה, אני לא אמור לחוות את זה, אני בקונפליקט. אז לכאורה, מה המחויב שלנו? שאתה אמור לצאת מהקונפליקט. מה אתה רוצה כדי לצאת מהקונפליקט? שאני אעזור לך לדעת מה אתה חייב. כאילו, איך אתה צריך, מה אתה צריך להרגיש. אבל אני אומר, מי החליט שאתה צריך לדעת מה אתה צריך להרגיש? בוא נלך למחויב, המחויב הפנימי שלך אומר, אני רוצה לצאת מהקונפליקט. מי החליט שאתה צריך לצאת מהקונפליקט? אולי הקונפליקט הוא טוב, אולי הוא לא משנה. אתה יודע מה אני אומר? אתה אומר לי, אני בקונפליקט. תוציא אותי מהקונפליקט. אז לכאורה, מה אני אמור לעשות? לא תוציא אותך מהקונפליקט. אבל מי החליט שאתה צריך לצאת מהקונפליקט? אולי יותר טוב. אולי בעצם הבעיה שלך היא לא מהקונפליקט, היא מזה שאתה לא רוצה להיות בקונפליקט. אולי להיות בקונפליקט זה בסדר. כן. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. יש עוד אנשים שמלמדים דבר דומה למה שאני מלמד. יש עוד אנשים. אבל שם לדוגמה נגיד, לוקחים נגיד שאתה במצב בקונפליקט מסוים שאתה לא מרגיש טוב. אם אתה תבחר צעד. לא, שנייה. אז נגיד מלמדים אותך, אוקיי, תקבל את עצמך איך שאתה נגיד. נכון, אוקיי, תקבל את התחושה של הקונפליקט, תכיל אותה, תתמודד איתה וכו' וכו'. אבל למה זה שונה ממש מה? לא רוצה. אוקיי, אבל למה זה שונה מה שאני אומר פה? כי שם אומרים לך, תקבל את עצמך, תאהב את עצמך. אבל זה לא בא ממך, זה לא שאתה... זה לא שאתה החלטת לקבל את עצמך, טוב, תקבל את עצמך, אבל אתה כאילו מאמין. אתה אוהב את עצמך, אוקיי, אני אוהב את עצמי איך שאני, אוקיי, אני אקבל את זה. זה לא שמתוכך קרה משהו שגרם לך לקבל את עצמך. ובגלל זה זה גם לא מחזיק. ולכן זה לא מחזיק. עכשיו, כשאני... בהתחלה זה נחמד, אבל אחר כך רואים שזה לא משהו. עכשיו, לכן פה כשאני שואל אותך למה אכפת לך שאתה בקונפליקט, זה כדי להביא מתוכך את המקום שבתוכך אתה תראה שזה לא משנה, ואז אתה ממילא תקבל את עצמך. אתה מבין מה אני אומר? כן, בערך. מה אתה מבין? אתה הבנת את ההבדל? מה הבנת אתה? שני אנשים באים... אתה יודע בקבלה הזאת ובקבלה הזאת? כן. ששם זה קבלה שמוססת על אמונה. אני אאמין
בקונספט של לקבל את עצמי, וסוג של... אתה מת לרעיון הזה. מה עשית בכלל בעצם? זה לא סיכוי. לא, אתה מאמין בזה. ופה זה המניפולציה שגורמת לך לקבל את עצמך. לא, זה לא מניפולציה, זה התבוננות פנימית, שאם אתה באמת תתרוקן מהסיבות של לא לקבל... מניפולציה במובן של טכניקה. תהליך. לא, אפשר להגיד שזה תמיד אמונה, לא? כאילו, גם שזה בא מתוך תוכך, וזה מרגיש לך שזה בזה מזה, זה גם אמונה. בבית מסוים גם זה נכון. אבל אף על פי כן, אני אומר שפה, אני לא רוצה להגיד לך, תראו, אני לא רוצה להגיד לו, טוב, תקשיב, תאמין לי שזה בסדר, תאמין לי שהכל מושלם וזהו. אבל זה לא עובד. גם זה אני יכול להגיד לך. נכון, כי באותה סדנה אחרת, שאומרים לו, תקבל את עצמך, תכיל את עצמך, תאהב את עצמך, אם יגיד לו, אבל לא מצליח, אבל לא מצליח, אז מה, אגיד לו, לא, תנסה, תנסה, אבל איך אני אנסה, מה אני אעשה? לא, תאהב את עצמך, אבל לא מצליח לאהוב את עצמי. אז פה אני נותן לך את הכלי, אני אומר לך, אוקיי, למה אתה אוהב את עצמך? מה הסיבה? תנמק. עכשיו, כל פעם שאתה מנסה לנמק ואתה לא מצליח, אתה כאילו שובר אבן מהחומה. יש לך חומה שאומרת כזה הר, שאומר, אני לא אוהב את עצמי, אני לא טוב לי. אני אומר, למה? וכאילו כמו לקחת פטיש, צ'ק, לאבן, למה? נפל חלק מה... עכשיו, מה קורה? לפעמים ששואלים למה, אפילו מחזק את זה. הוא אומר לך, למה אתה לא אוהב את עצמך? אז נהיה עוד יותר גרוע. יש לך סיבות. אה? יש לך סיבות. בדיוק, אבל אם אתה אמיץ, ואם אתה טיפש, אז אתה אומר, מה? עכשיו נהיה לי יותר רע ממקודם. עכשיו גיליתי למה לא אוהב את עצמי, נהיה לי יותר גרוע. אבל אם אתה חכם, זאת אומרת, למה, אני שואל אותך, למה אתה אוהב את עצמך, למה אתה לא אוהב את עצמך, נגיד, ואתה מביא לי סיבות. ואני אומר, לא מתאש, אני אומר, ולמה זה? מה אכפת לך שזה? מה אכפת לך שזה? ממשיך, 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 ממשיך. בסוף, האבן מתחילה להתפורר. אני לא אוהב את עצמי שהוא מחויב, מתפורר. מה פורר אותו? השאלה. ומה לגבי ה... רגע, שנייה, תכף. עכשיו, מה שאני מסביר לך, שאתה שואל אותי שאלה, איך אתה צריך להתייחס למשהו? זה בדיוק כמו ששאלת בפעם הקודמת. איך אני צריך להתייחס לאיזו סיטואציה? ואני, במקום להתחיל עכשיו לדון איתך מה נכון יותר להתייחס, אני אומר, אולי יותר טוב שתבין שאתה לא חייב לדעת איך להתייחס. כאילו, מי החליט שאתה צריך לדעת איך להתייחס? כאילו, אתה נמצא בספק, אתה אומר, אליעד, יש לי ספק, תוציא אותי מהספק. אני לא יודע עכשיו אם לעשות ככה או ככה. מה לעשות? ואז כאילו לכאורה, מה אני אמור לעשות? אני אגיד לך, טוב, בוא נחליט לך מה לעשות, או להסביר לך שיש יתרון וחיסרון, או להסביר לך למה זה אותו דבר, או להסביר לך למה זה לא משנה. אבל בכל הלופים האלה בעצם אנחנו מסכימים שספק זה לא טוב. אבל מי החליט שספק זה לא טוב? אולי נוציא אותך במקום שאומר, אני לא מוכן להיות בספק. אולי להיות בספק זה גם בסדר. שזה יותר פנימי. מה בן אדם אומר, אני לא יודע, יש לי ספק. להתחיל עם הבחורה או לא להתחיל עם הבחורה. להגיד את המשפט או לא להגיד את המשפט. יש לו ספק. אז הוא בא לה לשאול אותי, אוקיי, מה לעשות? עכשיו, אני כאילו אמור להוציא אותו מהספק, אבל באמת העמוקה יותר, מי החליט שספק זה רע? כאילו, זה משהו שמלמדים את הבנם. תקשיב, שיש לך ספק, אתה צריך לצאת ממנו כמה שיותר מהר, כדי להתקדם לשלב הבא. כן, צריך לבחור צד. אבל מי החליט שצריך לבחור צד? מה רע בלהיות בספק? כאילו, מה רע בלשבת על הגדר, לנצח? מי החליט שזה רע? כאילו, מחשבה שהיא לא נורמטיבית. כל החיים פה מושתתים על, זה לא מדויק כמו שאמרתי, או החיים פה מושתתים על, לא כל החיים פה, החיים פה. החיים פה מושתתים על, אסור להיות בספק. אתה צריך להחליט מה אתה רוצה לעבוד, צריך להחליט ממי אתה רוצה להתחתן, צריך להחליט איפה אתה רוצה לגור, אתה צריך להחליט אם אתה נוסע או לא, אתה צריך להחליט. אתה לא יכול בספק, בספק אי אפשר בספק, החיים מתקדמים, צריך להתקדם. כבר תחליט כבר, מה אתה רוצה? תחליט, תחליט, אתה לא יודע להחליט, תחליט, אתה רוצה שחליט בשבילך, תחליט. מה זה ספק? ספק מי זה ספק? ספק אי אפשר לשחק בספק. מצד שני, לכאורה, מה אנשים מחפשים לצאת מהספק? מצד שני, ספקות, שאני אומרים, טוב, נו, לא יודע, יש לי ספק, בסדר, אני אחרי בלי לדעת. נגיד ששואלים מישהו, אוקיי, אז למה אתה רוצה את זה? אתה בטוח שאתה רוצה את זה? הוא אומר, לא יודע. הוא אומר, רגע, אבל איך אתה יכול לחיות עם ספק? אתה צריך לדעת למה אתה רוצה את זה? הוא אומר, לא, לא, לא משנה, אני אחרי עם ספק, אבל איך אתה יכול לחיות עם ספק? זאת אומרת, אם אנשים באמת אומרים, אני לא מוכן להיות בספקות, גם לא היה בעיה, אבל בשום ספק. אבל יש נושאים שלמים בחיים של הבן אדם, שהוא עושה פעולות שלמות ואין לו מושג למה, והוא בספק, אני בכלל רוצה את זה או לא רוצה את זה, אומר, טוב, לא משנה, בוא נמשיך. מה בוא נמשיך? בוא נבין את הספק. הספק זה טוב או לא טוב? זאת אומרת שיש ספקות שבן אדם מוכן לקבל אותם, יש ספקות שבן אדם לא מוכן לקבל אותם. עכשיו, כרגע אצלך ספציפית, אתה בחוויה לא נעימה בגלל ספק. אבל השאלה היא, מי החליט שספק זה רע? כאילו, למה שלא, אני כאילו מנסה לתת לך את היכולת להכיל תחושה של ספק.
שתוכל להיות בספק שאתה לא יודע, אתה לא יודע אם אתה צריך לעשות כך או כך, אתה לא יודע, אבל אתה גם לא יודע שספק זה רע. כאילו, מי החליט שספק זה רע? תבין מה אני אומר? אפשר להגיד שהקיום, החיים כאילו החליטו שספק זה דבר רע. מי החליט את זה? כי צריך לעשות פעולה לכאן או לכאן, אחרת בן אדם לא... הנה, כי צריך, מי החליט שצריך לעשות פעולה לכאן או לכאן? את זה מי החליט? מי החליט את זה שצריך לעשות פעולה לכאן או לכאן? אולי זה בסדר, זה לא בספק. בסופו של דבר, בן אדם כן עושה משהו. אני אתן לך דוגמה. יש בן אדם שאומר, אני רוצה להתחתן, והוא מתחתן. יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה להתחתן, והוא לא מתחתן. יש בן אדם שהוא לא יודע אם הוא רוצה להתחתן או לא, והוא לא יודע, עד אז כאילו, והוא לא יודע, והוא לא יודע, והוא לא יודע, והוא מת כשהוא לא יודע. עכשיו, מי החליט, עכשיו לכאורה, מי יצא דפוק, ההוא שלא ידע. לא. ההוא שאתה שהוא רוצה להתחתן, הלך להתחתן. ההוא שאתה שהוא לא רוצה להתחתן, לא יתחתן וזהו. אבל הוא שאל לו ספק, הוא כל החיים סבל. כי הוא לא יודע, אני רוצה להתחתן טוב, אני כבר מאחר את הרכבת. לא, אני לא מאחר את הרכבת, אבל לא בטוח שאני רוצה להתחתן. אבל אם אני אתחתן, אני לא בטוח שאני רוצה. אבל אני רוצה להישאר לבד, אולי אני אשלים עם עצמי, אבל לא יכול להשלים עם עצמי, אולי אני כן רוצה. אז זה בהנחה שבן אדם מקבל את הספק כדבר שלילי. כן, אבל מי החליט שספק זה רע? מי החליט? אולי לחיות בספק זה טוב. מי החליט שספק זה רע? מי החליט שלא לדעת מה לעשות זה רע? מי החליט את זה? האם מחויב שספק זה רע? עכשיו, מה האמת? שספק זאת אחת מהאפשרויות. יש אפשרות לדעת, ויש אפשרות להיות בספק. זה לא מחויב לדעת. אפילו נגדיר את זה אחרת. יש אפשרות לחשוב שאתה יודע מה האמת, יש אפשרות להיות בספק. מי החליט שלחשוב שאתה יודע מה אתה רוצה, זה, או לחשוב, זה עדיף מלא לדעת מה אתה רוצה. אבל זה לא יכול להיות בספק. אני אגיד יותר מזה, עכשיו, שנייה. יש אפשרות לחשוב שאתה יודע מה נכון, ויש אפשרות להגיד אני לא יודע מה נכון. עכשיו, מי החליט שלחשוב ולהאמין שאתה יודע מה נכון, זה עדיף מאשר להגיד אני לא יודע מה נכון, לא יודע. מי החליט שאני לא יודע זה הוא לא טוב? אולי אני לא יודע זה הוא האופטימלי? דבי מלמר, עכשיו אתה בא אליי עם ספק. אתה אומר, תראה, יש סיטואציה, אני בספק, אני לא יודע איך לפעול, לא יודע לפעול ככה או ככה. אבל מי החליט שצריך לדעת איך לפעול? אם לא תדע איך לפעול, אולי לא יקרה כלום. אולי ככה זה צריך להיות, שתהיה לך ספק ולא תדע איך לפעול. מי החליט שאתה צריך לדעת איך לפעול? מי החליט את זה? אתה אומר, לא, אני לא מוכן להיות בספק. אבל למה אתה לא מוכן להיות בספק? מה רע בספק? תשאר בספק. מי החליט שספק זה רע? לא, אבל איך אני יכול להיות בספק? אני אבל לא יודע. אבל מי החליט שזה רע? אז אתה אל תדע. תשאר בספק ואל תדע. אתה מבין אותי? מה אני מנסה לתת לך בו להתבונן? כימון כללי כן. כימון כללי כן. כרגע אני לא יודע איך אני בדיוק... אז אני אסביר לך איך אתה מיישם, אני אסביר לך. מה שאתה עושה בפועל, זה במקום לנסות לפתור את הספק, תנסה לפתור את המחויב שאומר שאתה לא בסדר שאתה בספק. אבל אם בן אדם לא אכפת לו שהוא בספק, אז מה? אז גמרנו. אז אם אתה יודע, אתה יודע. אם אתה בספק, אתה בספק. מה אכפת לך? כמה פעמים בן אדם בחיים סובל כי הוא לא יודע מה הוא רוצה. אבל אם האמת היא שאי אפשר לדעת מה אתה רוצה. לא, הוא לא מקבל את זה שהוא לא... כמה פעמים בן אדם סובל מכך שהוא לא יודע מה הוא רוצה והוא לא יודע מה להחליט. אבל אם האמת היא שאי אפשר לדעת מה להחליט, אז אם תתרגל לחיות בספק, יהיה לך הרבה יותר קל. זה לא שהוא סובל כי הוא לא יודע, כי הוא לא מקבל את זה שהוא לא יודע. אני אסביר לכם, נכון, אני אסביר לכם משהו בסיסי יותר. בעצם שהוא נולד, מלמדים אותו שיש אמת ושקר, יש אמת ושקר. ברגע שמלמדים אותך שיש אמת ושקר, בעצם נותנים חוסר לגיטימציה לספק, כי ספק זה שקר. למה אתה בשקר? מה האמת? תבדוק את האמת. אבל אם האמת היא שאין אמת, אין אמת. אין בכלל דבר כזה אמת ושקר, אוקיי? נניח שאין אמת ושקר, ובמילה, נניח שטבעה של המציאות הוא שאין אמת ושקר.
אז אם אין אמת ושקר, אז אתה תמיד צריך להיות בספק. אם אתה תמיד צריך להיות בספק, אז אולי תתרגל להיות בספק. כאילו, אם האמת היא שבסופו של דבר, אתה אף פעם לא יכול לדעת מה אתה רוצה. ואם האמת היא שבסופו של דבר, אתה אף פעם לא יכול לדעת מה נכון. אז אולי אם תתרגל לקבל את זה שאתה בספק, אז אתה תהיה יותר מסולחן עם המציאות. כי אם אתה אומר, אני לא מוכן לקבל את זה שאני בספק, אתה בעצם מתנגד למציאות, כי המציאות מטבעה היא ספק. השכל מטבעו הוא בנוי על ספק. אם לא היה ספק, לא היית קיים. הספק אבל... מקיים אותך. הספק שאתה לא יודע ב-100% את האמת. הספק שאתה לא בטוח. כי אם אתה תהיה ב-100% בטוח משהו, אתה לא יודע שום דבר אחר, לא תוכל לדמיין את ההפך, לא תדמיין את ההפך, לא יהיה ההפך, לא קיום, לא משנה. אני אומר, כאילו, כל המציאות... האנושות זה בדיוק ההפך. האנושות זה בדיוק ההפך. אם המציאות זה ספק, אז האנושות היא אנטי ספק. אבל אנשים רגילים לחיות לפי נורמות... לא, גם לפי... המציאות, החיים קיימים לפי שאתה תמיד משלב גם וגם. אם אנשים הולכים לאחד הצדדים, לא היה כלום. כן, אבל באותו רגע שאתה עושה את ההחלטה, זה נראה שאתה הולך לצד אחד מסוים. אבל מה יעשה אותו אדם שלא מצליח להחליט? מי החליט שצריך להצליח להחליט? אולי לא להחליט זה גם טוב. אולי להשתגע עם עצמך מה אני צריך לעשות. אולי זה עצמו המצב האופטימלי. ואם הוא לא אופטימלי, אולי הוא לגיטימי. נשמע מגניב. אני חושב שאתה צריך לדעת מה לעשות. אולי לא לדעת מה הכי נכון, זה האופטימלי. אולי כשבן אדם מגיע לאמת המוחלטת, אז הוא אף פעם לא יודע מה לעשות, כי הוא תמיד רואה את כל הצדדים בו זמנית. אולי זה בכלל האופטימלי. אולי איך תדע שהגעת לאמת ביום שלא תדע יותר מה לעשות. ככל שיהיה לך יותר ספקות מה לעשות, ככה אתה יותר מתקרב לאמת, כי אתה כבר רואה את כל הצדדים, אז אתה בכלל קרוב לאמת. אולי זאת האמת. אבל בסופו של דבר אתה כן בוחר צד, חייב לבחור צד. כן, ואם תגידי... כי אם לא, אז אתה לא מתפתח, אתה כמו אבן. איך אתה צריך להתפתח? זו השאלה. הקיום שלנו פה. הטוב ורע, הדבר והיפוכו. מה שאת אומרת זה זווית להסתכל, אבל זה לא מחויב. כי אפשר להגיד, אני לא צריך להתפתח. למה זה לא מחויב? כי אפשר להגיד, אני לא צריך להתפתח לשום מקום. וזה בסדר גמור, אם שום דבר לא יתפתח לשום מקום. בן אדם אומר, אני רוצה לצאת לטיול. אומרים לו, אוקיי, לאיפה אתה רוצה לצאת? הוא אומר, אני לא יודע. אם הוא לא יודע, אז הוא לא יוצא בסוף הטיול. אומר, תקשיב, אם אתה לא יודע לאיפה אתה רוצה לצאת, אתה תישאר בבית. אומר, אוקיי, אבל למה אתה רואה שאני אשאר בבית? מי החליט שאני צריך לדעת לאיפה לצאת ולצאת? אולי עדיף להישאר בבית וזה. אבל אתה מדבר על דברים ספציפיים. אז למה הוא שאל, למה הוא רוצה לצאת לטיול? יפה, בדיוק. כי המטרה להישאר בבית ולחשוב לאיפה אתה רוצה לצאת לטיול. זאת המטרה. למה? כי אם אני אשאר בבית ואני לא רוצה לצאת לטיול, אז מה אני אעשה בבית? אני אשאר בבית ותחשוב לאיפה אתה רוצה לצאת. עד שיגמר הערב תלך לישון. ומי החליט שזה רע? מה, אני אשב בבית ולא תראה. אם אתה אומר, טוב, אז אני לא אצא לטיול וזהו, אז מה אני אעשה בבית כל היום? אבל אתה מדבר על זה. לא, אז אני אקום בבוקר, אני אקום בבוקר, אני אגיד, טוב, לאיפה אני רוצה לצאת לטייל? אני עד הערב אשב לחשוב, וכשאני טייף, אני אלך לישון. מה אחד נעשה את אותו סיבוב עוד פעם? אבל אתה מדבר על דברים ספציפיים, מה אם לאכול, מה אם ללכת לישון? אם אתה תהיה בספק לגבי זה, לאכול או לאכול, אתה יכול כאילו להשמיד את הקיום שלך, בסופו של דבר אתה בוחר צד. או לאכול, או לא לאכול. זה לא אותו דבר. את חושבת שאם לא תאכלי, לא תהיה קיימת? כן. באמת? כן. אם תאכלי, בכל מקרה לא תהיה קיימת בסוף, נכון? בסוף. וזה משנה, מתי? כל כך קריטי. משנה. אם זה לא משנה, אני לא הייתי אוכלת. באמת? כן. אולי הייתי אוכלת, אולי תאכלת בכל מקרה, בלי סיבה. מה יקרה אם נגיד אחרי שתמותי תגלי שאת חיה? מה אז יהיה הסבר למה אכלת כל החיים? תגיד, יא, חבל שאכלתי. פעם קודם נגיד, את מתה, כאילו תאונת דרכים נכנס ברכב, תראה את הרכב בא מולך, ואת לא ברכב, בפקיש, תראה את המשאית מולך, קשורה לעץ, תראה המשאית מולך זה, ובלי בלמים, אין לבלמים, את אומרת אולי בלמים, אין בלמים. וזה אמיתי, ואת כאילו גם לא חולמת. את כאילו מפחדת למות, ושנייה אחת אחרי הבום של המשאית בך, פתאום כל איזו שאת עדיין חיה. אומרת, רגע, אז למה כל כך פחדתי עם המשאית קודם? הייתי בטוחה שאם אני לא אוכל אני אמות, מתברר שלא קרה לי כלום. אתה רואה את זה סביבך, אתה יודע. כאילו, אתה רואה אנשים שלא אוכלים הם מתים. את ראית שאחרי שהם מתים הם לא ממשיכים לחיות? לא יודעת, לא... אז את לא ראית שהם מתים, ראית שהם הפסיקו לדבר איתך. ראיתי שהם כבר לא קיימים, זה מה שראיתי. ביחס אלייך. נכון. ואת לא יודעת שהם מתים. את אמרת לי, אני אוכלת, כי אם אני לא אוכל אני אמות. אבל איך את יודעת שתמותי בכלל? אולי תגידי, איזה חבל כמה התאמצתי, כמה השקעתי, כמה פחדתי שלא יהיה לי מה לאכול ואני אמות, ברגע שזה הסתם בכלל. מה זה למות בכלל? אני לא מבינה מה אתה אומר.
לא מבינה מה אתה אומר. את אמרת, אני אוכלת כדי לא למות. אתה נתן לי איזה שם דעות, אני לא יודעת מהם, מה, כאילו בן אדם לא... מה, בספק? בטוחה. אם בן אדם לא אוכל, הוא מת. הוא מת ביחס לפה. נכון, אבל זה מה שאני מכירה, כי אני ביחס לפה, אני פה. אני לא שם. אז מאיפה אני יודעת מה יהיה שם? בוא נחזור לנושא המרכזי. הנושא המרכזי הוא פשוט. אתה, יש לך ספק, ואתה מנסה לפתור את הספק. אני אומר לך, תתבונן בדבר אחר. במקום לנסות לפתור את הספק, תנסה לשאול מי אמר שספק זה רע. זה הכל. זה הכיוון שאליו אני שולח אותך. אני אומר שזה רע, זה כאילו התחושה העצמית שלי. אז תגיד לי, כן, אבל אני בספק, אני לא יודע אם ספק זה טוב או רע. אז תשאר בספק, מי חושב שספק זה רע? לא כל כך הבנתי מה... דבר אחד אני מסביר לך בשיחה הזאת. יש לך ספק מה צריך להתייחס לסיטואציה מסוימת. נראה לך שאתה לא יודע מה צריך לעשות. לא, זה לא רע לי, המצב רע לי, לא מה שאני צריך לעשות. לא, מה שרע לי זה לא מה שאני צריך לעשות, המצב עצמו. זה לא שאני עכשיו רע לי בזה שאני יודע מה לעשות, המצב עצמו הוא יוצר רע. למה רע? מה היה פותר את זה אם היית יודע מה צריך לעשות? אוקיי, ואם היית יודע מה צריך לעשות, היה נפטר. כן. אז מי החליט שצריך... יכול להיות שהפתרון, אבל זה היה נפטר עד משהו אחר. אם היית יודע מה צריך לעשות, וזה היית מיישם את זה, היה פותר את זה? אבל מי החליט שזה עדיף? אולי עדיף לא לדעת מה לעשות ולהיות בספק. אולי זה האופטימלי. להיות בספק זה אופציה. זה גם אופציה. מי החליט שצריך ודאות? מי החליט שוודאות עדיף? מי החליט את זה? אולי ספק זה גם טוב באותו מידה. הקיום. לא הבנתי, כאילו זה מצב מסוים שאני חווה אותו, כרגע. אז לא הבנתי, שאני מרגיש איתו רע, לא הבנתי איך זה מתחבר. לא הבנתי מה אתה שואל. אני נמצא בסיטואציה מסוימת שאני מרגיש רע, ביחס אליה, בגלל הקונפליקט פנימי שלי. עכשיו, לא הבנתי איך זה מתחבר עם זה ש... מי אמר שזה רע, אבל זה המצב ה... מה אתה אומר? כאילו, אני לא מבין. אני נמצא במצב קונפלקט פנימי אישי שלי, ביחס לעניין מסוים. עכשיו, לא מבין כאילו... זה המצב עצמו. אוקיי. אבל מי החליט ש... אבל מה אתה מנסה? אתה מנסה לפתור את הקונפליקט? אתה מנסה לצאת מהקונפליקט? מה חשוב לך יותר? אבל למה אתה מנסה לפתור אותו? זו השאלה. למה לך לפתור את הקונפליקט? למה? מה זה ייתן לך? תשאר בו קונפליקט, מה אכפת לך? אני נמצא בו. אני נמצא בו, ואני מרגיש רע, כי באמת אני נמצא בו שנים. אז אני אומר... שנים, אני זורר ממנו. תראה, אתה כבר שנים גם מנסה לצאת ממנו, וזה לא עובד לך, נכון? נכון. אז אני אומר, אולי תתחיל להתרגל אליו. אחד נמצא בכלא, כל יום הוא בא, אומר, איך יוצאים מהכלא? איך יוצאים מהכלא? אומרים לו, תגיד לי, מה דעתך אולי לנסות להתרגל לכלא? הוא אומר, לא, אבל אני כבר שנים נמצא פה ואני סובל. אמרו לו, כן, אבל אתה גם שנים מנסה לצאת ואתה לא מצליח. אולי תחשוב על האופציה להתרגל לכלא. מי חושב שהכלא זה רע? אבל מה אז קורה אם הוא באמת נשאר בספק? מה, קבל את זה? באמת נשאר בספק. ומה יקרה אם הוא יצא מהספק? אז הוא יתקדם, אז אולי יתקדם. לא, אני רוצה להבין, כי אתה מדבר כאילו באופן... בקודם, לא רצית להבין, לא. לא, תראה, אני רוצה להבין. עכשיו אני רוצה, כן. בקודם כנראה לא רציתי. אוקיי. בן אדם, כאילו, אם בן אדם... אתה יודע ספקות בחיים בנושא כלשהו? לא, לגבי הכל. הכל, זאת אומרת, אני לא בוחרת, אני מחליטה לא לבחור צד בשום דבר, כן? אז זה גם החלטה. אבל זה לא... לא, אבל להיות בספק. לא חשוב דבר. אני מחליט, מעכשיו אני לא מחליט. ואני נצמד להחלטה הזאת. אבל זה מה שאתה אומר לו. תחליט, לא תחליט. אני כבר קודם אמרתי שאם אני אגיד לו תקבל את עצמך, הוא יגיד כן, אבל גם בשביל לקבל את עצמי זה החלטה. כבר קודם אמרתי שגם אם אני אגיד לו את זה, יגיד שגם זה לא אפשרי. אז אמרתי לו לא, אז לפחות, תעשה הפוך. במקום לנסות לקבל את עצמך, במקום לנסות לקבל את הספק, תנסה לשאול את עצמך למה אני לא מקבל את הספק, אז מעצמו ייעלם לך ההתנגדות לספק. ואם נעלמת ההתנגדות לספק? בוא ניקח ממך דוגמה. מה? ואם נעלמת ההתנגדות לספק? אז שתהיה ספק, מה אכפת? תגידי, זה בעיה שלי אם אני בספק או לא? מה אכפת לך אם אתה בספק או לא? מה זה לך? אז מה מניע אותך?
מה אכפת לך? המציאות תחליט. כשהמציאות תרצה שירד גשם, ירד גשם. כשהמציאות תרצה שיצא מהספק, תצא מהספק. בינתיים זה לא בעיה שלך. לא הבנתי את זה בכלל. בן אדם אומר, אבל אם אני לא יודע איזה מקצוע ללמוד, איך אני אתקדם? ואם אני לא יודע עם מי לצאת, איך אני אתחתן? אם אני לא יודע זה וזה, איך ככה וככה? אבל מה אכפת לך? מה זה בעיה שלך אם תדע או לא תדע? אבל איך אני אעשה? מי יחי שצריך לעשות שהמציאות תרצה? היא תוציא אותך מהספק, והיא זה בא לדבר שלך בך, מה אכפת לך? כל פעולה שאתה עושה זה כי אתה בוחר לצאת מהספק וללכת לצד מסוים. ולמה אתה בוחר את זה? מה? ולמה אתה בוחר לצאת מהספק וללכת לצד מסוים? לפי מה? לפי זה שאתה רוצה להתקיים ולזוז. ולמה אתה רוצה להתקיים ולזוז? לא הבנתי. מה זה, לא הבנתי. לא הבנתי, כל פעם שאין לך תשובה, את אומרת, לא הבנתי את השאלה. לא הבנתי, באמת לא הבנתי. מה זה? תקרה. נכון? מה זה? קיר. אה, זה אברהם עכשיו, יש לנו את זה. מה זה? קיר, נכון? יפה. יפה, אבל עכשיו משאלת לך, ולמה את רוצה את הרצון שלך? לא הבנתי את השאלה, לא הבנתי את השאלה. מה הבנתי את השאלה? זה אותו שאלה, זה אותו עברית. זה לא מה ששאלת. למה חשוך? כי לילה. למה קר? כי חורף. למה את רוצה ככה וככה? זה וזה. ולמה את רוצה את זה? תראה, לא הבנתי את השאלה. בדיוק כשהגענו לשאלה שאין לך תשובה לבד השאלה, אתה נשמע חשוד. עוד פעם, מה את אומרת? מה? סתם, נניח. לא, לא נענה לך את זה. אני יכול להגיד שבעינייך זה בעיניי, אבל תסתכלי. עוד פעם, מה את מנסה לבד? בעיניי נמצא בספק. מה רע בלהיות בספק? סליחה, יש מציאות? אוקיי, במציאות יש אופציה שאתה יודע מה אתה רוצה עם עצמך ואתה עושה? בוא נשאל, אני אשאל את זה אחרת. יש אופציה שאתה לא יודע מה אתה רוצה עם עצמך? את יודעת שיש מטופלים. אני אשאל את זה אחרת, מה גורם לך לעשות את זה ולא את זה? נושא אחר עכשיו. למה? זה בדיוק אותו דבר. שנייה. יש אנשים שיש להם הפרעת אישיות גבולית. או הפרעת אישיות כלשהי. או סכיזופרניה. לא, אני אסביר לך מה זה אומר בפועל. אנשים שעוד לא החליטו אם הם רוצים לחיות או למות. הם כבר מנסים, אני רוצה להתאבד, אני רוצה לחיות. רוצה לחיות, רוצה להתאבד. אני רוצה לעבוד, לא, אני לא רוצה לעבוד, לא, אני רוצה להיות כזה, לא, אני רוצה להיות כזה. עם כל הזמן, כל החיים סביב אותו לופ. יש אנשים כאלה, אם תרצה, אני אכיר לך אותם, אוקיי? אנשים שהם מאושפזים במחלקות בבתי משוגעים, כמעט לא החליטו מה הם רוצים. הוא אומר, אני רוצה לעבוד, ולחבר אומר, לא, אבל זה אני לא רוצה לעבוד. טוב, אני רוצה לעבוד בזה, אבל זה לא מתאים לי, לא, אז אני אתאמץ, לא, אני לא רוצה להתאמץ. והם מגיעים למצב שהם מוצאים מהלופ החברתי ומאושפזים. עכשיו, אומר, נניח, עכשיו, זאת גם אפשרות, זאת אפשרות. עכשיו, מי החליט שהאפשרות זאת פחות טובה? מי החליט שהאפשרות של הוא שידע מה הוא רוצה מעצמו והלך, ועשה תואר, והתקדם, והקים חברה, ונהיה מיליונר וזה וזה, ופרסם ספרים בעולם, והמציא את הגלגל מחדש. מי החליט שזה יותר טוב מההוא שהיה בבית משוגעים? מי החליט את זה? זה אפשרות, וזה אפשרות. עכשיו, אומרים, אבל ההוא שפיתח כל כך הרבה דברים, הוא לפחות ממש את עצמו. אבל הוא שהיה בבית משוגעים, הוא ממש את הפוטנט, הוא פספס את החיים. מי החליט? הוא פספס את הבית משוגעים. מי החליט שאתה צריך להיות פה ולא בבית משוגעים? מי החליט שעדיף זה מזה? מי החליט את זה? פעם אחרונה שאני בדקתי, אני ראיתי שהשמש בבוקר זורחת מתייחסת אליך אותו דבר, בין אם אתה משוגע בבית משוגעים, בין אם אתה דוקטור למצאת המחלה לפתרון למחלת הסרטן. השמש מבחינתה היא לא נותנת לך יותר קרדיט אם אתה דוקטור והצלת אנשים או אם אתה משוגע. זה אותו דבר. זאת אומרת, אם לשמש לא אכפת, למה לך אכפת מה אתה? אני אומר, לא, אבל אני חייב לדעת מה אני רוצה מעצמי. למה אתה חייב לדעת מה אתה רוצה מעצמך? מי החליט? תראה, יש משוגעים שנמצאים בספק והם נורא סובלים. ולהבדיל, יש כאלה שהולכים לכיוון מסוים והם לא סובלים. הם סובלים בדברים אחרים. אבל אולי לא באותה רמה. יש גם משוגעים שנמצאים בספק והם לא סובלים. גם לא. מי החליט שספק זה לסבול? פה זה בעיקר משוגעים שחושבים שספק זה רע. השאלה, מי החליט שספק זה רע? אני לא חושבת, לא אמרתי שספק זה רע. אני פשוט לא מבינה איך זה, אם בן אדם באמת בכל היבט בחיים שלו יהיה בספק. אז הוא לא ידע כלום, אולי קיים. נכון. אז מי החליט שזה רע אבל? מה? מי החליט שזה רע אבל? לא אמרתי זה רע או טוב, אני רק לא מבינה. אז מה באמת גורם לבן אדם, כאילו... עצם הפעולות שלנו, יש לנו העדפה לזה ולא לזה. אנחנו כן הולכים לכיוון מסוים, בסופו של דבר. אנחנו לא נמצאים כולנו בספק כל הזמן. נכון. זה לא דבר רע. לא אמרתי זה דבר רע.
לא, אבל איך התחיל לכל הסיפור? שהוא נמצא בספק לגבי מה צריך לעשות. נכון, אז אני, נכון. אבל אני אומר, אני אומר לו, נותן לו טיפ, תגיד לי, אולי במקום לנסות למצוא פתרון לספק, הרי מה יקרה? נמצא פתרון לספק הזה, אבל ספק אחר. אני אומר לו, תראה, אולי במקום למצוא פתרון לספק, אולי תקבל שאתה בספק. כן, אוקיי. אני פשוט לא הבנתי משהו אחר, כאילו, בעניין של הספק, כי בן אדם לא נמצא כל הזמן בספק. אחרת הוא לא היה קיים, אז הוא כאילו כן בסוף יש איזו בחירה של צד, אז מה כן גורם לו לבחור בצד כזה ולא בצד כזה? כאילו, יש איזו התנגדות בסיסית לספק. אין תשובה מוחלטת לשאל, לא נכון, אבל מצד שני, אם הייתה התנגדות בסיסית לספק, אז גם אף פעם לא היית נכנס אליו מלכתחילה. היית פשוט עושה משהו ונשאר בו. למה אתה עוזב את העבודה? יש לך ספק, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. כן, אז התנגדות חלקית. הרי יש לך מנגנון שאומר לך, טוב, תחליט, תחליט, ואחרי שאתה מחליט, יש לך מנגנון שאומר לך, אבל אתה לא בטוח שאתה רוצה את זה, אולי תעשה משהו אחר. נכון? אבל מצד אחד יש מנגנון שאומר לך, טוב, תחליט כבר, מצד שני יש מנגנון שאומר, רגע, מי אמר שהחלטת נכון? הרי המנגנון של מי אמר שהחלטת נכון, הוא יוצר את הספק. כן. שני המנגנונים קיימים. עכשיו, אני אומר, אתה כאילו לא בזרימה. אתה כאילו מנסה... לא במובן המניפולטיבי של אתה חייב להיות בזרימה, אבל תנסה לחשוב על זה בחוץ. אתה כאילו אומר, אני חייב לדעת מה האמת. אני רוצה לדעת, אני צריך ככה או ככה. מי החליט שזה ככה או ככה?